אם הדיון בתקציב הביטחון ימשיך להיות כמו שהוא היה למשל בממשלה הקודמת ובכל אלה שקדמו לה, שנכנסים לחדר לדיון קבינט שלוקח בערך שעה וחצי בנטו, ונכנס שר הביטחון ואומר אני צריך, זה דבר אמיתי, כן, מדיון קבינט שהיה באוקטובר 2013, נכנס שר הביטחון ואומר אני צריך עוד 4 מיליארד שקל, ונכנס שר האוצר ואומר אין לי כסף, וראש הממשלה חותך באמצע על 2.75, כשה-2.75 הזה לא ברור בכלל למה זה הולך, איזה ביטחון זה קונה, איפה זה נופל בתוך תקציב הביטחון, בדרך הדיון הזאת אנחנו נשלם יותר ונקבל פחות. עם זה אני מתמודד, אני מתמודד בזה ברמת פרטנות. הכנסת אגב, בניגוד למה שמקובל לחשוב, תקציב הביטחון הוא מהתקציבים הכי שקופים בפני הכנסת, פחות בפני הציבור. אני חושב שאולי הוא צריך, לא אולי, הוא צריך להיות יותר שקוף גם בפני הציבור בדברים מסוימים. אבל הדיון בכנסת בו הוא ארוך ומאוד מאוד פרטני, ובו הדגש העיקרי שלי זה לאו דווקא על המספר הכולל, אם הוא צריך להיות יותר או פחות, אלא על איזה ביטחון אנחנו קונים בתקציב הזה, ופה יש הרבה מאוד דברים שצריך שם.